צהריים טובים, שמי אבי לבון, אני סגן הממונה על הכנסות המדינה במשרד האוצר. נעשה מבט על תקציב המדינה מצד ההוצאות ומצד ההכנסות. יש הרבה מספרים, אני מצטער על זה, זה הבסיס הכמותי של ההרצאה. נתחיל. פה יש לכם נתונים על שנת 2015, סך ההכנסות של המדינה, סך ההוצאות של המדינה, וההפרש הוא כמובן הגרעון. מקובל בעולם וגם בישראל, כדי לתת קנה מידה, להשוות את כל נתון מקרו של מיליארדי שקלים לעומת סך ההכנסות של המדינה. אם אני אקח את כל השכר וכל הרווחים וכל הרווחי העסק, אנחנו מגיעים שבישראל יש בערך מיליארד מאה, אלף מאה מיליארד שקל כלל ההכנסות של כלל התושבים, ואנחנו משווים עכשיו את כל ההוצאות של הממשלה למספר הזה, אנחנו מגיעים למספר של 39%, כלומר 40% בערך, ואז אפשר להשוות מדינת ישראל לעומת מדינות אחרות. יש מדינות שמוציאות יותר ממדינת ישראל, למשל הסקנדינביות, צרפת, בלגיה, מגיעים 50%, בעבר גם כן בישראל היינו מעל 50%. ובצד שני יש לנו את ההכנסות של מכל מיני מקורות. רוב ההכנסות שנראה זה בא ממיסים, אבל יש למדינת ישראל הכנסות ממקורות אחרים. למשל, דבר שאתם מכירים, זה הסיוע, נגיד הסיוע של ארצות הברית, יש תרומות ויש גם כן הכנסות מרכוש. למדינת ישראל יש הרבה רכוש, ומהרכוש הזה יש או ריבית או דיבידנדים, והם מהווים חלק מההכנסות. הגירעון עכשיו זה בערך 2% של התוצר, והגירעון פשוט מתגלגל משנה לשנה, והתוצאה של כל הגירעונות העבר נותן לנו את סך החוב של מדינת ישראל. בישראל ישנו עכשיו בערך 700 מיליארד שקל, כלומר הרבה יותר מכל ההוצאות של שנה אחת, שזה חובות של המדינה לתושביה וגם לחוץ לארץ. המספר הזה אגב הוא בירידה, היינו גם כן בעבר גם ב-100%, ירדנו עם השנים, זה אומר שמדינת ישראל מקטינה, יכולה לשלוט על ההוצאות שלה, והגירעון השוטף יותר נמוך, וכך שה... סך החוב הוא בירידה. אמרנו שסך ההוצאות 449 מיליארד שקל, ופה ישנו את החלוקה. על מה מדינת ישראל מוציאה את הסכום המאוד מאוד גדול לכאורה של 449 מיליארד שקל. הסעיף הראשון היה בעבר ביטחון, בשנים האחרונות החינוך עבר את הביטחון, ואנחנו מוציאים על החינוך 72 מיליארד שקל. הסעיף השני נשאר הביטחון, לכן יש לנו בריאות ויש לנו שירותי ממשל, שירותי ממשל זה אומר משטרה למשל, זה אומר השירותי החוץ של מדינת ישראל. לאחר מכן הסעיף המאוד מאוד גדול זה ריבית, כלומר אנחנו מאוד מאוד... קל לנו להוציא יותר מההכנסות, אבל על החוב הזה צריך לשלם ריבית. בסופו של דבר, אנחנו, הריבית שאנחנו משלמים על החוב בשנים האחרונות, מסתכם ב-30 מיליארד שקל. כלומר, נניח עכשיו במערכת שלא אלנו חובות, התאפקנו בעבר, אנו יכולים עכשיו להוציא 30 מיליארד שקל לדברים אחרים. ויש... עוד סעיף שהוא מאוד גדול ושונה מהסעיפים האחרים, זה סעיף של תשלום העברה. תשלום העברה זה סעיפים שהמדינה מעבירה כסף והיא לא משתתפת בפעילות של מקבל הכסף. למשל, אנחנו נותנים קצבאות זקנה, תשלום העברה, הממשלה רק מעבירה כסף והאזרח מוציא את הכסף. לכן הוא באדום.
סך ההכנסות, אמרנו 449 זה ההוצאות, ואנחנו צריכים לממן את זה. ונדבר בצד בהכנסות שהן לא מיסים, המיסים זה רוב ההכנסות, יש בערך 76 מיליארד שקל של הכנסות שאינם מיסים, והמקורות, כפי שאמרנו, תחסים בהכנסות מרכוש, מתרומות, מעברות ממדינות זרות, בעיקר ארצות הברית. עכשיו זה הדבר העיקרי של ההרצאה, זה למיסים. כן? איפה אנחנו יכולים לגבות 346 מיליארד שקל כל שנה? וזה גדל כל שנה. כלומר, הנתונים של 2016 עכשיו הם לא 346, 355 מיליארד שקל. כשאנחנו באים לגבות מיסים, אנחנו צריכים לשמור על כמה עקרונות. למה העקרונות האלה חשובים? כדי לא להתפרע. דבר ראשון, אנחנו רוצים ש... המיסים יהיו יעילים. כן? מה זה יעילות? זה אומר שלא מפריע על הפעילות הכלכלית. אם אנחנו עכשיו נטיל מיסים, נגיד, למה לא? 100% על הכנסה של אנשים, אנשים פשוט יעבדו פחות, או לא יעבדו בכלל, ואז לא רק זה שלא יהיו לנו מיסים בכלל, כי זה על 100% מ-0 נשאר 0, אבל היום כן לא תהיה פעילות במדינת ישראל. לכן זה מאוד חשוב שהמיסים יהיו יעילים, ולא יפריעו לפעילות הכלכלית. הדבר השני, אנחנו רוצים גם שהמיסים שלנו יהיו צודקים. והצדק מבחינה כלכלית, אפשר להגדיר אותו, שאנחנו רוצים להטיל מיסים פחות או יותר, לפי היכולת התשלום של מי שמשלם את המס. לא נטיל 100% מס או 50% מס על מי שמרוויח שכר מינימום. מצד שני, לא נטיל גם כן 10% מס על מי שמרוויח מיליונים. אז המס בדרך כלל הוא עולה עם היכולת תשלום. היכולת תשלום, אנחנו מודדים אותה בהכנסה, אפשר למדוד אותה בכל מיני פרמטרים אחרים. למשל, אפשר למדוד אותה לא בהכנסה, אלא בהוצאה. מי שמוציא הרבה כסף, כן? סימן שיש לו הכנסות מרכוש, אז אפשר להטיל עליו גם כן מיסים. עוד בסיס של המס זה לא הכנסה, לא ההוצאה, אלא הרכוש של האנשים. למשל, יש בעולם, לא קיים בישראל, מיסים על ירושות. למה ירושות? זה לא הכנסה, הרי ירושה, ירושה זה רכוש שנצבר בעבר, יכול להיות שגם שילם מס בעבר, אנחנו אומרים, אוקיי, זה גם הזדמנות עוד פעם לגבות מיסים. איזה עוד מיסים על הרכוש שיש לנו? יש לנו עכשיו מס חדש, נולד ב-2017, זה המס על הדירה השלישית ואילך. כן? זה לא הכנסה, זה על רכוש. מי שיש לו עכשיו דירה שלישית ורביעית וחמישית, הוא ישלם 1% מערך הדירה כל שנה. הדבר האחרון, והוא חשוב לנו יותר מלאזרחים, שהמיסים יהיו פשוטים. למה זה חשוב שזה יהיה פשוט? כי אם המיסים הוא, המס הוא מאוד מסובך, אז יש לגבייתו עלויות סמויות. כלומר, הפקיד המס צריך לחפש את זה ביותר סט, את מי שיש לו את בסיס המס כדי למסות אותו. ומצד שני, גם כן האזרח ינסה גם כן להתחמק מהמס. ואז במקום שתהיה פעילות כלכלית אמיתית, מה שיוצא שההוצאה תצא על יותר רואי חשבון, יותר נסיעות לחוץ לארץ, יותר עורכי דין, וזה לא פעילות אמיתית. ולכן אנחנו רוצים בסך הכל מיסים יעילים, צודקים ופשוטים. הבעיה שאין מס כזה. אין מס שהוא גם יעיל וגם פשוט וגם צודק. אז בסך הכל זה עניין של מקסימיזציה, של אופטימיזציה של המערכת. אנחנו נבחר מערכת מס עם הרבה מיסים, שפחות או יותר יביא אותנו ליעילות מקסימלית, לצדק מקסימלי, לפשטות מקסימלית. כאשר אנחנו יודעים שאם אנחנו בוחנים את כל מס ומס, הוא לא יעמוד במבחן הזה. יכול להיות שמס, למשל, אנחנו ניקח, יש ויכוח מאוד מאוד גדול בין בחירה במס הכנסה ומע"מ. מע"מ הוא מאוד פשוט, כן, הוא שיעור אחיד על כל ההוצאה, אבל יש טענה שיש מהצדק בטענה הזאת, שהוא יותר כבד על השכבות החלשות. השכבות החלשות מוציאות הרבה הרבה יותר
100% מהכנסתם ואפילו יותר מ-100% מהכנסתם, ולכן הם משלמים כמעט על הכל, בעוד שהעשירים יש להם הרבה הרבה חיסכון, ועל החיסכון אין מע"מ, לכן הם משלמו פחות. מצד שני, אם אנחנו נטיל את כל המס על מס ההכנסה, הוא נגיע למס שהוא יכול להיות שהוא יותר צודק, אבל הוא לא יותר יעיל. פה יש ממבט על, ממה אנחנו גובים את ה-344 מיליארד שקל באחוזי תוצר. אמרנו שאחוז תוצר זה בערך 11 מיליארד, אז שיעור הנטל המס בישראל זה ב-2015 זה ה-31%, ומאיפה אנחנו מוצאים את הכל? יש מיסים שהם לא שייכים לממשלה המרכזית. למשל, אתם מכירים את הארנונה. ארנונה, יש כל מיני אגרות שהרשות המקומית גובה, וזה מהווה 2.5% מהתוצר. יש עוד מס, כולם מכירים, זה דמי ביטוח לאומי ומס בריאות, עוד 5%, כמו שניהם ביחד זה בערך 8%, מתוך 31%. המסה המרכזית של המיסים, זה המיסים שהממשלה המרכזית גובה, ויש לנו חלוקה למיסים האלה. המס הראשון זה מע"מ, וצטרת יש לנו מס הכנסה, יש מס חברות, שהוא סוג של מס הכנסה, יש מס על מס קנייה, בעיקר על מכוניות, מס מאוד מאוד כבד, יש מס על טבק, יש מס על דלק, מס מאוד מאוד כבד גם כן על דלק, והמס שאנחנו מדברים הרבה היום בכלל בגלל הרגישות והעניין הציבורי בדירות, דיור של התושבים, זה מיסי נדל"ן, שהם גם כן חלק גדול. בנוסף, יש כל מיני קטנים שאנחנו אולי לא מרגישים ביום יום, יש מכס שמביא כמה מיליארדי שקלים, יש אגרות, האגרה הראשונה זה אגרה על רכב, כל שנה אנחנו צריכים לשלם את ה-1,000 או 1,500 שקל על רישיון רכב, וכל המיסים האלה מהווים בערך 24% מהתוצר, שזה, אם זה כל אחוז תוצר שזה 11 מיליארד, זה בערך 260-270 מיליארד שקל שאנחנו נותנים לממשלה המרכזית. פה יש את החלוקה בצורה אחרת של המיסים. בגדול, אם אנחנו לוקחים רק את המיסים הממשלתיים, 40%, כלומר שני חלק ב-5, 40% זה בא ממע"מ, 40% זה בא ממס הכנסה, על יחידים ועל חברות, ו-20%, שזה חמישית, בא מכל המיסים האחרים שאנחנו מכירים. מבחינת השוואה בינלאומית, למה זה חשוב השוואה בינלאומית? כי אנחנו מתחרים בעולם, כלומר אנחנו מוכרים את הסחורה שלנו, זה הייצוא, ואנחנו גם מתחרים בעולם בישראל, כאשר יש יבוא. נגיד עכשיו יש בישראל, יהיה, מצב שבישראל מטילה מיסים מאוד מאוד כבדים על התושבים שלה, הם לא יכולים להתחרות עם המדינות האחרות בייצוא, וגם היבוא של המדינות האחרות יהיו הרבה הרבה יותר זול מהמדינות מהייצור המקומי בישראל. ולכן יש עניין מאוד גדול להשוות את ישראל לעומת העולם. אז אתם רואים, מדינת ישראל בגדול מופיע בשליש התחתון של המדינות המתועשות, יש בערך מועדון של המדינות העשירות בעולם, של 35 מדינות, ואנחנו נמצאים בחלק התחתון, כלומר נטל מס נוח מבחינת השוואה בינלאומית. לא היינו בנטל מס כזה בשנים העבר. יש פה השוואה שרק בתחילת השנות ה-2000 אנחנו היינו מאוד מאוד גבוהים, ואז הייתה רפורמה רחבה בישראל, הוביל אותה, התחיל, אם זוכרים, זה היה ב-2002, זו הייתה ועדה של רפורמה במיסים בישראל, והרפורמה הזאת הועמקה בשנים לאחר מכן, וכעת אנחנו פחות או יותר על הממוצע הבינלאומי של כל המדינות, אם אנחנו נקרים את כל המדינות ביחד, של 35 מדינות, אנחנו מגיעים 31% בישראל. אמרנו שהמיסים צריכים להיות גם כן צודקים.
וצודקים זה אומר בגדול שיש קשר בין יכולת התשלום של של המשלם המס והמס שהוא משלם. אתם רואים פה בכמה צבעים מה שצריך לראות, תסתכלו רק על נגיד 2014, קטן זה מה שמשלם החמישון, העשירון החמישי, העשירון החמישי זה 10% מהאוכלוסייה שנמצא באמצע התפלגות ההכנסות. זה אנשים שמרוויחים בערך 4,000-5,000 שקל לחודש. והם משלמים מעט מאוד מיסים ישירים, משלמים בערך פחות מ5%. הדבר האחרון, השני זה בעשירון השמיני, אנחנו חושב שהעולים זה לא 5,000, זה כבר 10,000 שקל ממוצע לחודש, שם משלמים כבר 15% מס. הבא בתור זה העשירון העליון, זה אנשים שמרוויחים 20,000 ויותר, כלומר הממוצע שם זה 25,000, מתחיל ב-20,000, נגמר במיליונים, כולם ביחד, זה המשלמים שיעור מס 35%, והמאון העליון מתחיל כבר ב-50,000 שקל, יש מאון עליון, זה אומר בערך 40,000 אנשים בישראל, הכנסתם מאוד מאוד גבוהה, 50,000 פלוס, הממוצע הוא 100,000 שקל לחודש, ואז השיעור המס שלהם מגיע גם כן ל-40%. מה קורה למשל במאון העליון? לא רק שמשלמים 40% מהכנסתם כמיסים, אלא אם אנחנו משווים את המצבם, נגיד בתחילת בשנים האחרונות, לעומת השנים האחרונות, נגיד ב10 שנים האחרונות, אז יש גידול. כלומר, לא רק שהם משלמים שיעור מס גבוה, הם משלמים אפילו יותר ממה שילמו בעבר. כלומר, המערכת נהיה יותר פרוגרסיבית, עוד הפעם, יותר פרוגרסיבית רק במיסים על ההכנסה. ואמרנו שהמיסים על ההכנסה זה רק 40% מכלל המיסים. 40% הנוספים זה המע"מ, והמע"מ הוא יותר רגרסיבי, ומה שצריך לעשות בסופו של דבר זה לא לראות, להסתכל רק על מס אחד או מס במנותק ממיסים אחרים, אלא לכל המיסים, ואז מה שאנחנו רואים שהפרוגרסיביות של מערכת המס בישראל היא לא עד כדי כך גבוהה, כפי שמשתקף במיסים הישירים בלבד. אם אנחנו מוסיפים את המיסים העקיפים, אנחנו נראה שהמערכת המס בכללותה היא עדיין פרוגרסיבית, אבל הרבה הרבה פחות ממה שמשתקף רק במיסים הישירים, בגלל שהמיסים העקיפים, הצד השני, שהוא גם מהווה 40%, הוא רגרסיבי. אבל כאשר אנחנו אומרים, יש אמירה שחוזרת גם בקרב הפוליטיקאים וגם ניכר גם כן במדיה, שהמיסים, לא, 80% מהמיסים משולמים על ידי 10% מהאנשים העשירים, זה אינו נכון. זה נכון רק בהגדרה הצרה של מס הכנסה. עניים משלמים, גם אני משלם מע"מ, גם אני משלם אם הוא משתמש בדלק, משלם מס על רכב, משלם כל מיני אגרות, משלם על טבק. יש נתונים מאוד מעניינים של מי משלם הרבה מיסים בישראל לפי קבוצות האוכלוסייה. ואנחנו יכולים לראות, גם בחלוקה, יש חלוקה כמובן בין עשירים ועניים, אבל גם חלוקה גיאוגרפית, כן? אז אנחנו רואים שרוב המיסים הישירים משולמים על ידי המרכז, תל אביב והמרכז, הרוב שמה, אבל כשאנחנו לוקחים בחשבון את המיסים האחרים, התמונה היא משתנה. כלומר, בגדול אנחנו צריכים להגיד שמערכת המס בישראל היא עדיין פרוגרסיבית, אבל לא ברמה פרוגרסיביות של הראייה החלקית של מס הכנסה ומס פיתוח לאומי. עוד מס שהוא מאוד מעניין, בבקשה, כן. פרוגרסיבי זה בגדול, כן? אם אנחנו לוקחים את סך המס שבן אדם משלם ולחלק בהכנסה שלו, אז אם לוקחים מספר אנשים, מדרגים אותם לפי ההכנסה שלהם, מהעני לעשיר, כן? נגיד מ-1,000 שקל, כן? זה אלה שלא עובדים או עובדים בשוליים,
עד המיליון שקל. אתה לוקח במקום המס שהוא משלם, אלא שיעור המס. אז אם השיעור המס עולה כל הזמן, אז זה מס פרוגרסיבי, כן? ומס הכנסה הוא אכן ככה. אם אתה עושה את היחס הזה במעם, אתה לא תראה את זה, תראה את זה הפוך. תראה שאני, כאחוז מהכנסתו, משלם הרבה הרבה יותר מהעשיר. כאחוז, כן? כמובן בשקלים, העשיר עדיין משלם יותר, אבל אנחנו מעוניינים בשיעור המס. מבט נוסף על היעילות ואיך אנחנו מתחרים עם העולם, זה מאוד מאוד חשוב, זה מס חברות. יש אמירה שחברות הן עשירות, ולכן מוטב להעמיס עליהן הרבה הרבה מיסים, ועל ידי זה אפשר להוריד מיסים על העניים. אנחנו חושבים שזה טעות כמובן, כי אם אנחנו מטילים מיסים מאוד מאוד גבוהים על חברות, אז קודם כל יהיה פחות תעסוקה בישראל, כן? ואנחנו יכולים לראות, כמו אפשר להוכיח גם במחקרים אמפיריים, שיש קשר מאוד הדוק בין המס חברות והשכר של האנשים שעובדים בה. ואז יש תחרות בינלאומית מאוד מאוד ערה. אתם רואים פה את התחרות הבינלאומית. איך מתחרים בעולם? כן? על ידי ירידה במס חברות. כן? מדינה שרוצה להיטיב עם עצמה, מזיזה חברות בינלאומיות ממקום למקום, תבוא אלינו, אתם במקום לשלם 50%, יש שם 40%, 30%, ומגיעים גם כן ל-0%. כן? בישראל בשנים מסוימות היו גם כן שיעורי מס על חברות של 0%. כעת אנחנו בשיעורים יותר גבוהים. ופה אתם רואים את הממוצע. אז בישראל בשנות 2000, אמרנו שהרפורמה הגדולה התחיל בשנות 2000, המס בישראל היה הרבה יותר גבוה מהמס הממוצע במדינות ה-OECD, וזה זוהה כבעיה, ולכן הייתה ירידה אגרסיבית של מס חברות בישראל. בעולם המס חברות המשיך לרדת, אבל בצורה יותר מתונה, כך שעכשיו, ב-2016, אנחנו פחות או יותר באותו שיעור, 25-25, ב-2017, השנה כבר זה ירד ל-24, בשנה הבאה, ב-2018, זה ירד ל-23, ואנחנו שומעים בעולם שיש תחרות שרק התחילה. ארה״ב, המס שלה הוא משהו מדהים, שהם משלמים על חברות, גם המס הפדרלי וגם המס המקומי של 40%. וכמובן, החברות הבינלאומיות בארצות הברית לא מעבירות את הכסף בארצות הברית, משאירות הכל בכל מיני מקלטי מס, ויש עכשיו אמרה של הנשיא החדש, שבמקום 40% הוא רוצה להטיל מס של בין 15-20%. אם זה יקרה, אז יש שלב נוסף של בתחרות בינלאומית, יש גם כן אנגליה, שכבר יש תוכניות, להוריד את המס ל-17%, ולא תהיה ברירה. כלומר, אנחנו רוצים מאוד שהרחבות ישלמו מס, אבל הכל בינתן התחרות שנמתשת מהמדינות המתחרות איתנו. ביטוח לאומי. בשנות ה-80 ו-90 הייתה ירידה מאוד מאוד דרסטית של הביטוח לאומי שמוטל על מעביד. ומבחינה מאוד, ההיגיון היה מאוד מאוד בריא, המעביד משלם שכר, אבל מה שמעניין אותו זה לא השכר, זה עלות העבודה. כמה משלם, כולל מיסים. המעביד שילם 100, נגיד 100 שקל שכר, הוא היה צריך לשלם גם כן 15% ביטוח לאומי. וזה זוהה, ואז הייתה ירידה מאוד אגרסיבית של המס על המעביד. למשל, בעבר מעביד השתתף גם כן במימון בריאות, היה איזה מס מקביל שהמעביד שילם ובוטל לגמרי, ואז במקום 15% ירדנו ל-5%. ובשנים האחרונות, רק בגלל שהצורך להגדיל מיסים, ויכול להיות שהייתה מחשבה שהירידה הייתה מאוד אגרסיבית, יש עלייה חזרה, עדיין עכשיו אנחנו עומדים על 7.5%, בעבר החוק היה 15%, כך שאנחנו עדיין יותר נמוכים מבעבר. שיעור מע"מ, פה אתם רואים עליות וירידות. למה עליות וירידות? זה פשוט מאוד, יש שר אוצר שרוצה להיטיב עם העם, הוא מוריד מע"מ.
כאשר מורידים מע"מ יותר מדי, כן, למשל בשנות בשנות 2000 הורידו מע"מ מ-18% ל-5.5%. הגיע המשבר, לא היה ממה לממן את ההוצאה, אמרנו בוא נעלה מע"מ. ואז העלנו את המע"מ בזמן הכי פחות נכון לעלות מע"מ, כאשר היה משבר. כלומר, לא רק היה משבר, אנשים, כנראה, את הגידול באבטלה, אנשים שילמו, ההכנסות שלהם ירדו, העלו גם כן שיעור מע"מ. ויש ירידות עליות, זה סימוגרף, עכשיו אנחנו ב-17%. עכשיו, המצב, ההכנסות המדינה טוב יחסית, לכן יש דיבורים עוד פעם להוריד את השיעור המע"מ, ואם מורידים יותר, יותר מדי, אז צפוי בשם המשבר הבא נעלה אותו שוב. למה הוא כל כך נוח? כי על כל אחוז מע"מ, כמה מורידים באחוז, מורידים באחוז, אפשר לגבות כ5 מיליארד שקל. עכשיו יש, נגיד, הגרעון, אמרנו שהוא בערך 25 מיליארד שקל, ואנחנו רוצים להקטין את הגרעון ב5 מיליארד שקל. אפשר להעלות מע"מ באחוז, אפשר להעלות מס הכנסה, אבל זה צעקה מאוד גדולה מהרבה אנשים, ב4%, לא באחוז, אלא ב2-3-4%, תלוי על מי מטילים את המס, אפשר להיות מס דלק ואז צעקה עוד יותר גדולה, ולכן עולים על הצד הפשוט שמביא הרבה כסף, וביחסית בשיעורים מאוד, מאוד נמוכים. פה זה עניין מעניין, אנחנו גובים המון מע"מ, המון הכנסות ממע"מ, אבל השיעור שלנו, אתם רואים זה באדום, הוא יחסית נמוך לעולם. ולמה זה נמוך? כי בחרנו להטיל את המע"מ על כל ההוצאה. ההוצאה של העשיר והעני, ההוצאה על מכונית וההוצאה על לחם. כל המוצרים חוץ מפירות וירקות, אנחנו מטילים מע"מ של 17%. אנשים אומרים זה לא צודק, ואנחנו רוצים מע"מ דיפרנציאלי. אנחנו חושבים שכמובן זו יהיה טעות מאוד מאוד גדולה לטיל מע"מ, כי מה קורה? נגיד שעכשיו החלטנו לתת מע"מ אפס או מע"מ יותר נמוך על ההוצאה, נגיד, הוצאת מזון, תחבורה ומה עוד, חשמל נגיד. זה עולה הרבה כסף קודם כל. הדבר השני, גם כשמורידים את המע"מ על האנשים האלה, גם העשירים נהנים מזה. כלומר, אנחנו ניקח עכשיו תקציב של 5 מיליארד שקל, נגיד, בגדול, 5 מיליארד שקל, והעניים ייהנו רק ב3 מיליארד שקל. אנחנו חושבים שעדיף, אם אנחנו רוצים להיטיב עם העניים ב3 מיליארד שקל, במקום להוריד את המע"מ ב5 מיליארד שקל, להעביר לעני 3 מיליארד, להעביר לעשיר 2 מיליארד שקל, להוריד, להוסיף בתשלום העבר, אנחנו נראה את זה בהמשך, להשאיר את המע"מ כמות שהוא, לקחת את ה5 מיליארד שקל, לקחת מ5 מיליארד שקל את השלושה לעניים, ולהעביר אותם ישירות לעניים. מה יוצא מזה? שהעניים נהנה מ3 מיליארד שקל, כלומר 100% מהכוונה שלנו התממשה, ונותר לנו 2 מיליארד שקל, כלומר הגירעון לא עלה בעוד 2 מיליארד שקל. אז הרבה הרבה יותר נוח, הרבה הרבה יותר נכון גם כן, כלכלית, להותיר את המע"מ על שיעור אחיד, ואם אנחנו רוצים להיטיב, לשפר את חלוקת ההכנסות, זה חלוקה, זה הרי החלטה פוליטית, אבל אם אנחנו רוצים, הכלי לעשות את זה, זה לא לתקן את שיעורי המע"מ, או לתקן שיעורי מיסים אחרים, אלא להעביר את זה ישירות לאוכלוסייה שאנחנו רוצים להיטיב איתה. יש פה, עוד הפעם, אמרנו שבישראל החלוקה בין ישיר ועקיף היא נוטה לעקיפים. ואנחנו רואים פה שבסך הכל אנחנו נמוכים, אבל בישירים אנחנו עדיין עוד יותר נמוכים מבעולם. זה הסך הכל המיסים, זה ישראל רק במיסים ישירים, וזה ישראל במיסים עקיפים. כן, אנחנו הרבה, כדי לממן את ההפחתה של המיסים הישירים, אנחנו, יש לנו מיסים עקיפים יותר גבוהים. עכשיו יש חלוקה, מה קרה ב10 שנים האחרונות, וככה, לקחנו לדוגמה מישהו שמרוויח שכר ממוצע, כמה שילם בתחילת שנות 2000, כמה משלם בתחילת שנות 2010, 2012, 2013, בעולם ובישראל. אז ברוב, בהרבה מדינות בעולם, הורידו את שיעור המס, כן?
בחלק העלו, אבל בהרבה מדינות הורידו. אבל ההבדל הבולט שבישראל הורידו בהכי הרבה. כלומר, אם המקסימום שהורידו את המס לבן אדם הזה שהרוויח שכר מינימום בעולם זה 5%, בישראל הורידו את זה 10%. החלוקה עכשיו של המיסים, עוד החלטה של הממשלה, של המדינה, כן, זה, אנחנו אומרים, אנחנו רוצים כדי לממן את התקציב, נגיד 345 מיליארד שקל. מה הצורה הכי טובה לחלק את זה בין המיסים? ההבדל הגדול בין ישראל ומדינות העולם, שלקחנו שתי החלטות, שתי החלטות משלימות, האחד שאנחנו רוצים שעל המעסיקים שלנו יהיה מס נמוך, אתם רואים ביטוח לאומי, אנחנו כמעט חצי מבעולם, וכדי לממן את זה, עוד החלטה, כן, זה לממן את זה עם מיסים עקיפים, בעיקר מע"מ, יותר גבוהים או על בסיס יותר רחב. כן, וזו החלטה, כלומר. משקל המיסים העקיפים בישראל הרבה הרבה יותר גבוה עם בעולם, ובסך הכל אנחנו נסכם, אני חושב שישנו מדיניות מיסים שהמטרה שלנו זה בהינתן, כלומר, בהינתן ההוצאה, החברי כנסת, המדינה מחליטה על הוצאה ציבורית, כלומר, זה האזרחים מחליטים כמה הם רוצים להוציא, ואנחנו רוצים עכשיו לממן את זה בצורה הכי הכי אופטימלית, וצריך להתחשב כדי לעשות את התרגיל הזה ביעילות, בצדק ובפשטות של המס. הדבר השני, התכנון בתכנון תקציבי, בכל שנה יש תכנון תקציבי, איך לעלות או להוריד מיסים, אז יש כל מיני אפשרויות למחליט, יכול להוריד, להעלות שיעורי מיסים למשל, יכול להוריד, לבטל על הטבות מס, יש המון הטבות מס, מה זה הטבה? הטבת מס זה אומר שכל אחד משלם 100%, כלומר משלם את המס, אבל הקבוצה הזאת, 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 אנחנו נותנים פטורים או מצמצמים את המס, אז אפשר לשחק עם זה. ודבר אחרון גם כן זה ההון השחור, בישראל יש המון הון שחור לפי ההשוואות בינלאומיות, בערך 20% מההכנסה לא מדווחת או לא נכנסת ברשת המס, בממוצע הבינלאומי, ויש מדינות שהרבה הרבה יותר נמוכים כמובן, בממוצע הבינלאומי אנחנו ב-17%, כן? כלומר, אנחנו עדיין יותר גבוהים בהון השחור. ירד נטל המס בעשור האחרון, ואנחנו מתקרבים, אנחנו מאוד מאוד אגרסיביים, כאשר אנחנו בונים מערכת המס, בהסתכלות על התחרות הבינלאומית. ואנחנו רואים גם את התוצאות, התוצאות, רק אתן לכם שתי דוגמאות, דוגמה ראשונה זה התוצאה, כלומר, בכמה אנחנו צומחים, אז בשנה האחרונה הצמיחה הייתה השנייה הכי גבוהה במדינות ה-OECD, הייתה עוד מדינה שעברה אותנו, והדבר השני זה שיעור ההבטלה מאוד מאוד נמוך. כן? אז יש הרבה החלטות שצריך לקבל, חושב בהינתן האילוצים, ישנו מערכת מיסים טובה, הדבר הנוסף שאפשר להגיד, שאנחנו יכולים לשחק עם ההוצאה הציבורית. כלומר, אם אנחנו אמרנו שאנחנו מוציאים בתשלום העברה 90 מיליארד שקל, אנחנו יכולים להגיד, אוקיי, 90 מיליארד זה לא מספיק, אנחנו רוצים עכשיו יותר. אנחנו צריכים עכשיו להיכנס לעשות רזולוציה יותר פנימה, למי יותר? אז יותר לילדים, אפשר לתת יותר לקבוצה, לאוכלוסייה שלא עובדת, כלומר, לסקנים ולנכים, אפשר גם כן לתת יותר למובטלים, כלומר, יש איזה הרבה החלטות, וההחלטות האלה מתקבלות תמיד, צריך לקוות שההחלטות מתקבלות רק כדי למקסם את התועלת של אזרחי מדינת ישראל. תודה רבה.